הרב שלמה זלמן אוירבך, אחד הצדיקים שהיו בדור שלנו האחרון, זכר צדיק וקדוש לברכה, איזה איש הוא היה. באו אליו שני הורים מיואשים מהילד שלהם, לא הרב, אנחנו מיואשים, אנחנו כבר לא יודעים מה לעשות. מה, הוא שואל אותה, מה הבעיה שלו? מה אני אגיד לך, הרב, הבעיה שלו זה שהוא לא לומד, הוא לא יודע ללמוד, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע שום דבר, הרב. אנחנו מיואשים כבר. עשינו את מרב ההשתדלות, ברור, הרב, שמו אותו בישיבה פלוני. והצמדנו לו אברך, ועשינו הכל, והרב, אמר להם הרב, הכל, הכל עשינו. כן, גברת, עשיתם הכל? כן. כמה ספרי תהילים גמרת עליו? אמרת לו, מה? כמה ספרי תהילים סיימת לילד שלך? הרב, לא קראתי תהילים. ואתה, הבעל, הזכרת אותו בשומע תפילה? הזכרת אותו בתפילת 18, שהשם יפתח לו את כל המעיינות, חוכמה, הזכרת אותו? אמר לו, הרב, לא. אז זה לא השתדלות מבחינתי בכלל. השתדלות זה קודם כל תפילה על הילדים. קודם כל בכי עליהם. כל ילד נולד עם האופי שלו, עם הקושי שלו. ההורים, מורה דרך. זה מה שאמר להם הרב, תתפללו על הילדים.